אני עדיין לא יודע איך נעבור את יום הזיכרון הזה. אבל הוא משהו שלא היה, לעולם לא היה. כשטיפלנו בכזו כמות של חללים, זה בלתי נתפס. תראה, כשאתה מטפל בחלל, ואחר כך משתתף בפרידה עם המשפחה, ובחלק ניכר אתה גם משתתף בלוויות, אין אחד שלא משאיר לך משהו, כאילו כזה עמוק עמוק בפנים. כל השמות, המשפחות, הרגשות שהיו באזכרות, בלוויות, הכל מתנקז ליום אחד. שאתה שומע את הסיפורים, לפעמים אתה שומע סיפורים של נופלים, ואתה אומר, אני מכיר. אפשר להגיד שאני רואה בעיניים שלי את רוב החללים שטיפלתי בהם. ופתאום עוברים לך ככה מול העיניים הרבה מאוד משפחות. היית צריך לעמוד מול אותה משפחה, להסתכל לה בעיניים ולהגיד להם, זה הבן. והם בפעם הראשונה שהם מגיעים לראות אותו אחרי הדפיקה בדלת, בפעם האחרונה לפני דפיקת המסמר בארון. אתה אולי מרגיש כל כך קטן מול אותם ממש ענקים. מי אני שילך ליד האנשים הגדולים האלו שהקריבו את הבן שלהם? כמות האמונה שנשפחה פה בחדרי הפרידה במהלך החצי שנה, 7 חודשים האלה, הוא משהו בלתי נתפס. זה משהו נותן לך משהו, כוח בלתי ניתן לתאר אפילו, לעשות את השליחות הגדולה שזכיתי להיות חלק ממנה. האמת היא, אני לא מצליח בשעה 7 בערב, יום כיפור מסתיים ומתחיל פורים. להפוך מיגון לשמחה, מאבל ליום טוב. ואם אנחנו חוגגים את יום עצמאות אחרי יום הזיכרון, יש פה משמעות גדולה מאוד, שזכינו להגיע לפה, זכינו להגיע לבית שלנו. זה הקשר שנוצר, כי אם לא הנופלים האלה, איפה היינו היום? אבל הם אלה שנשלחו כדי להגן עלינו בגופם, והם אלה שנלחמו למעננו. כל מה שעשו למען עם ישראל, העם והארץ, אנחנו צריכים להמשיך עם המורשת שלהם, עם הצבא שלהם, נמשיך הלאה, למען כולנו. אנחנו צריכים להחזיר להם את הכבוד הראוי להם. אנחנו עושים את זה בתחושת חרדה, אני מקווה גם בקדושה, וכל זמן שאנחנו נרגיש שאנחנו מסוגלים לעשות את זה על הצד הטוב ביותר, לא ב-99%, אלא ב-120%, אנחנו נהיה שם. אני יכול להגיד להם דבר אחד אולי. שטיפלנו בילד שלהם, בבעל שלהם, באבא שלהם, הכי טוב שהיה ניתן לעשות. וזה אני ממש, אולי יכולים להסתכל להם בעיניים, ולהגיד להם, טיפלנו בילד שלכם, הכי טוב שהיה ניתן.